יש דבר ששכחתי, ויש דבר שאני עוד זוכרת. ילדותי פרחה עברה לה, ואני נשארת. גם יונק הדבש פורח מענף לענף, מקיסם אל קורה, ואני מסתכלת. דבר מה נמצא מאחורי הכותל והדלת. זיכרון שעוקר הרים ותוכנם זה בזה. אהבתי פעם פסל איטלקי. כשאני מאוהבת, אני תחוסה כענן, עמוס גשמים, מגיר מטר. כשאני מאוהבת, אני כל דבר שיכול לעלות בדעת איש. אני שואלת בפנים תמהות, מה יכול לקרות לי שלא קרה לי עוד? אני תלויה מעל ענן, מבלי ליפול, בלי כנפיים, בלי מכות. פעם כשהייתי מאוהבת, כבר לא הרגשתי חום או קור.